אז מה קורה חברים, פה מיסטר בנני בעוד סרטון, והיום יש לנו אורח מיוחד, וורטי! לאיפה הוא הולך? אלוהים ישמור. אוקיי. אז היום אנחנו הולכים לשחק דנדי וור, ואנחנו הולכים לפגוש את השעון. ובואו נתחיל לשחק, יאללה בוא. על קומה אחת. בסדר, נעשה רק על קומה אחת. בגלל שאני לא הולך לצלם לכם עכשיו 3 שעות, אני לא יודע כמה, בשביל לפגוש את השעון, אז כן, זה דבר ראשון, אני יודע שזה לא רלוונטי. מספר 2, חיים שלי יקרים, אני רוצה לעשות שינוי משמעותי בערוץ, אבל בינתיים יהיה תוכן רק... לא, תשע! אני באמצע דיבור עם הצופים, למה? ילדה רעה, אני שונא אותך. טוב, אז מה שרציתי להגיד שאני רוצה לעשות שינוי בערוץ. יאללה, אני מדבר עם הצופים, תנו לי לדבר, אני טוט. טוב, מה שאני באתי להגיד, כי יאטה וטישה מפריעים לי. אני רוצה לעשות שינוי בערוץ בגלל הצופים שלי, ושאני אעשה על משחק חצי. אני שונא אתכם פשוט. אני בובי בוטי. שיבו שקל. טוב, אמרו לי בבקשה, אני מתחנן שאני רוצה לעשות שינוי בערוץ, שינוי קטן. ואתה הולך רק באותו משחק, ולטעמי זה השינוי שאני רוצה לעשות. אז כן, אז אתם עכשיו הולכים לראות אותי משחק ממש כמה רגעים, ותהנו מהסרטון. ואני ממש אוהב את הצופים שמלווים אותי לדרך ונותנים לי מוטיבציה להמשיך ביוטיוב ולעשות סרטונים, ואפילו לעשות סרטונים הכי לא קשורים, כמו הסרטון של 10 שניות האחרונות שעשיתי את הסרטון הכי פשוט בעולם, שמשמור, לא ראיתי אותה. וזהו, אני מקווה שתהנו. אנחנו הולכים להתראה עוד מעט, שנפגוש את השעון, ואפילו תסתכלו, וורטי אומר, אז אנחנו הולכים להיפגש שנפגוש את השעון, ויאללה. 5 ימים אחר כך. אז מה קורה חברים? סוף סוף חזרנו ועשיתי הרבה דברים, וזה וואו, סוף סוף מצאתי אותך, מצאתי את השעון. שחשבתי, ואני כל כך מתרגש. אוי לכם שעשיתם את זה עכשיו. אוקיי, שיהיה לנו בהצלחה. מה מקווה שנעבור, שיהיה לנו תוכן סוף סוף, וזה הולך סוף סוף. אוקיי, זה שרימפו, זה סבבה לי. שרימפי. אני אלך מפה, כי אני לא רוצה את הסטיק עכשיו. ואני רועד, אני חרשתי, גם חרשתי על פורטנייט מרוב שכבר אני רציתי לפרוש, ואני פוחד מאוד, כי אני לא יודע איפה המפלצת, וזה גם חושך, אז כאילו זה תוכן מטורף לסרטון שלנו, ואני סופר פוחד. תנו לייק וסאב בבקשה. help me. לעזור לך, תעזרי לי יד. אנחנו צריכים ממש לעשות את המכונות בלי לטעות, כי אם אנחנו טועים הביג בן בא, ואני לא יודע מאיפה, זאת הבעיה. והוא כמו נחש, אז כאילו הוא יהיה יותר קשה ממש לברוח. הוא ארוך, כן. אז אני מעדיף שלא ננסה, אתם יודעים, לא ננסה לראות אותו. בוא לא ננסה את זה, כי אני ממש פוחד ממנו.
ואני לא יודע, אוקיי, אני ראיתי את פופי. בקומה הקודמת היה כל כך קשה. אבל פה סוף סוף אני כל כך שמח שסוף סוף יש לנו תוכן לסרטון. ואני ועוד יוטיובר חרשנו על דנדי וורד של החיים שלנו. אז כן. זה חברה שלי פה מהרובלוקס. שממש אני והיא חרשנו והיה איתנו שתי לג'נדרים של קריסמס כאילו מה זה לג'נדרי? דמות אחת האייל ובובלט, שזה הקישוט. יש פה כל כך המון מכונות. אני פוחד אפילו להתחיל אותן. אז אני מקווה שיהיה לנו טוב, ושהביג בנג לא... יו! אני ראיתי אותה. אני ראיתי אותו. אני באמת שראיתי אותה. לא! אני ראיתי אותו. בבקשה, אם ראיתם עכשיו זמן, זה אומר שזה השעון. בבקשה, בוא נסיים את המכונות האלו מהר, כי נראות שהופך לקבב. יו, אני רועד. פעם ראשונה שלי בחיים המוזרים האלו. וואי, אני רועד. כן, ככה אני חרשתי ואמרתי שאם אני לא פוגשת היום את השעון, אל דברו איתי. והצלחתי, אבל זה קשה יותר ממה שחשבתי. קומת חושך, ולכו תדעו אם יש פה עוד מפלצת גדולה. אז בינתיים עשינו 5, יש לנו עוד 20 מכונות, שזה המון. תעשי, אני לא עושה יותר מכונות. טוב, אז עשינו רק 5 מכונות, שזה בגדול קצת. אם נעשה עוד 5, אז... הנה השעון. אוקיי, הוא הלך. לא, הוא חוזר. איפה היא? היא מתה? אני רואה את היא מתה, לא מאמין לך. היא dead. טוב חבר'ה, זה רק אני. החברה שלי מתה. ביי. היא אמרה לי, כאילו עכשיו היא יוצאת ונכנסת ללובי אחר, שזה לא איתי. היא הלכה לגן עדן, אז כאילו זה הכל תלוי עליי. ואם אני אעבור את הקומה הזאת, אני אהיה בהלם. אבל בינתיים זה לא נראה ככה. הנה השעון שהוא שם במחקים. וואי, אני כל כך פוחד. ואני אף פעם לא רעדתי ככה. וחרשתי. אל תבוא. בא? הוא לא בא. אוקיי, אבל בא. איזה עיוור. אל תבואו. לא סרינצ'ן, לא רוצה שאתה לא הורס הסרטון. אוקיי, מכונה. בכמה מכונות, אני בשוק. יש עוד המון מכונות ואני לא מכיר את המקום הזה בכלל. דווקא נפלתי על קומת חושך. איזה סיוט. אז אם אני מצליח לבוא, בבקשה, כפרה עליכם, תנו לייק וסאב. מה זה? תסתכלו מה אני עובר פה. וואי, סרינץ'! די כבר! יש מכונות לתוך...